מפליץ את העכברים השואגים מירושלים ממשיכים, אני יושב פה, שותה כוס קפה, לפני שאני יוצא, והפליצות בני הפליצות האלה עושים לי זמזומים פוגעניים בתוך המוח, ודקירות בבוען של רגל שמאל, יימח שמם ושם זכרם החיות אדם, שאני שותה פה קפה, ושאני צריך בכלל לעשות צרכים, ואני לא עושה את זה כדי לעשות אותם במקום אחר, כי פה הם, אני לא יכול. עושים עלי כל מיני ניסויים במוח, הפליצות האלה. עכשיו פה שותה קפה והחזירים, בני חזירות האלה עושים לי זמזום פוגעני בתוך המוח ודקירות בבוען של רגל שמאל עם מחשמם ושב זכרה וכל היום, כל שעה, מדי שעה בשעה אני אעשה עדכון ועד שתיקרא בהזדמנות לקחתי גם את הכונן הקשיח בדיסק שיש בו העתק של כל תכולת הטלפון הזה ואני אתן אחד מהמות הטלפון או את הכונן הקשיח אני אחליט בדקה 90 את מה על מה לוותר למישהו בהזדמנות שתיקרא לאיזה מישהו אחר בתקווה שממנו הדברים יגיעו לאינטרנט אמיתי יימח שמם ושם זכרם